כנסו, אין אחיות מסתובבים. אתה רוצה לנו סרט? לא, 500 מטר. מצבים איתך עכשיו. מוכנים ליציאה? יאללה, כיף. זה מגיע. עכשיו תראו, כל פעם שהוא פוגע בגדה הוא מסובב אותנו, כי זה עוצר כאילו, הופה. לא, זה לא. ניים! לך אתה לשם. בסדר, אני יושב פה. למה? זה הצד היפה. לא, אני רוצה להיות הצד הרטוב. זה מסתובב. איזה אוויר טוב. זה נהדר. אני מחזיק את הכובע. כאילו, מתחילים להיות גולש. טוב, צודק. אני לא מחזיק. לא, תחזיקי את הכובע ביד. זה לא... לא, זה לא כדי כך מהיר. זה קל. יואו. תהיה אפשר להתרטב, זה מגיע. זה מגיע. רגע, איך לא? הוא עושה גבוה את המים. זה נשאר גבוה. המים נשארו גבוה. יש להם כל מיני מסלולים במים. איזה כיף, אני בצד הרטוב. והנה מים. אומייגאד, אתה מתעקש. לא, אתה לא. הנה, כאן זה משפריץ כזה. זה בעצם להתאפק במים. הנה, תסתכלו, כאן זה משפריץ. בפתאומיות. עכשיו זה נותן לך, זה, שבול. לא נכנס. לא מחזיק. אל תחזיקו. בוא. יש כאן כאילו... זה... אש. וואו. אוי. לא מחזיק. ידעתי שזה הצד הרצון. יצאת במים. הנה, סתכלו כאן. איפה? אמור לעשות... מערבבים אותנו טוב, מזל שזה לפני האוכל. אבא, פולי רטובה. את יודעת שזה הצד הרטוב. רוצה להתחלף? זה נסיעה חמודה וכיפת. כן. איזה מדינה אנחנו? זה סקנדינביה. נכון, 3 מדינות חוץ מפינלנד. מאיזה ארצות? זה פינלנד, אני חושב. הנה, זה גועש. וואו, איזה ספיד. צד המתאים. זה היה הרבה מים, אני הייתי חייב לשבת שם, נועם. אל תרצית הרבה מים. התכוננו לשקשוק הבא. הנה השקשוק. מה משתינה? לא נשמע. הנה מפלים. כל הרגל. וואו. נעים. תאמין לי, זה הכי כיף עד עכשיו. יש, כל הרגע שלי לא. שיט, צילמו אותי ככה. נגמר, זהו. כל הרגע שלי מלאה במים. זהו, ביטר שיין. אני מלאה במים. הייתי חייב לשם. רוצים עוד. אבל... לא, למה הוא תפס אותנו? אנחנו עדיין חיים. נועם, הכובע שלה. אפשר. וואי, אני רוצה להיות צירוד מרוב הצריחות שלי. וואו! למה? אני ראיתי את זה. נכון, אמרת עליו שזה אני מתחיל להיות צירוד מרוב הצריחות שלי. Attention, aussi pour les Français, j'aimerais, ne venez pas en Scandinavie.
במים. רגע, עכשיו. עכשיו צריך לצאת. לא עכשיו, רגע. הנה, מסתכלים אותה. עכשיו. נועם צאי.